העניין הוא, פה בתוכנית של אקטואליה יהודית, או הערוץ הזה, יש רוח שהרוח הזה לא רואה, או אני לא מרגיש אותו בתוכניות אחרות. מהאורחים שלכם, עד נרטיבים שאתם מעבירים, ועד השורש, השיח, שיש באקטואליה יהודית. ממבט של מפא"יניקים שיש לכם עורכים <laughs> מכובדים שמביאים, <laughs> עד מבט של לחי ואצל, עד מבט הלאומיות היהודית תחת כיפה סרוגה, עד מבט של כיפה שחורה, או אני שלא דתי, אבל במובן של לאומיות היהודית וציונות בוער בי מאוד. המגוון העורכים שלכם, תחת המטריה של אקטואליה יהודית, אני אישי לא מוצא במקום אחר. במכולת או בשוק הפתוח של מדינת ישראל והתקשורת הישראלית אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, שבא ושם את הכל חד וחלק על השולחן למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. לדעתי לא יכול להיות שם יותר טוב מאקטואליה יהודית. באותה נשימה, מכיוון שאני אישי רואה, יש אחריות מאוד רצינית על כתפיים שלכם, כי אתם נמצאים בין הבודדים במדינת ישראל, שדוגל בקו ישיר, חד וברור, אתם צריכים פשוט מאוד לפתח, לשפר את האקטואליה היהודית לפקולטה רצינית עם אותם עורכים, מרצים, משובחים שמגיעים אליכם וללמד את הדור הצעיר על כל הנושא. אני אישי מוכן לתרום כמה שאני יכול. אני בטוח גם, יש סל של מרצים ומתראיינים, משובחים שבמשובחים שאני מכיר אותם ואני רואה אותם באקטואליה יהודית, שמוכנים לתרום, להרים את הדגל הזה, שאני קורא לזה תחת אקטואליה יהודית, אני קורא לזה ایت اوره روت یهودیت ایشی انی خوشو انی با تو لو ی خل لیهوت ادمای یهودیت به شبات با بکر صرفو یهودی و ایم هداوار از کارا انخنو به موان حل اومی نیردم نو بشمیرا شما نمیسکیم کل میلا شلخا ואני רק אומר לך משהו על ערוץ טוב, אקטואליה יהודית זה חלק מהערוץ טוב, זה, זה המוטו באמת, אני רק אומר לך משהו. כשפגשתי אותך בפעם ראשונה, לא ידעתי מי אתה. היית, היית אנונימוס בישראל, לא ליודעי כן, ביטחון וכולי. ואני שמחתי מאוד מאוד למפגש של ערוץ טוב איתך מהשנייה הראשונה, והנה אנחנו פה כבר שעתיים. ודבריך אני מסכים כל מילה. תודה רבה לך. מאחל לכם ניצחון וביטחון. חן חן, להתראות גבירותיי, ורבותיי, שלום שלום.